תודה שבאתם בשעה כה מוקדמת. לירושלמים זה רק טרום קפה. טוב. בוקר טוב לכולם, אנחנו ביום השני של כנס ערים מעורבות, אחרי שאתמול היה יום מאוד מעניין ומגוון, ואנחנו בעצם מתחילים בוקר של מושבים בשיתוף של עיריית ירושלים, אגף חברה, והחברה למתנסים מחוז ירושלים, כאשר הפאנל הראשון יעסוק ברב תרבותיות כאתגר קהילתי ואזרחי בעיר מעורבת, והפאנל מיד אחריו על קו התפר, מודלים למפגש ולחיים משותפים, מודלים למפגש ולחיים משותפים במרחב הקהילתי, ולאחר מכן אנחנו נעסוק בגבעה הצרפתית כמקרה בוחן. התבקשתי להזכיר שיש למעוניינים, יש פה תרגום סימולטני, והיות והדוברים, אני מניח, ידברו בעברית, התרגום הוא לערבית, ואתם מוזמנים, המעוניינים מוזמנים לקחת לבחוץ, כל הכנס הוא מתורגם, וזהו, ואתם תהיו מוזמנים גם להמשיך לאחר מכן, יהיה על ילדי פליטים, ובנושאים של אקדמיה וקהילה, ואנחנו נמשיך היום בקולנוע בעיר מעורבת, ובערב כולכם מוזמנים עוד לאירוע נעילה במוזיאון האסלאם, שיהיה פתוח לקהל חינם, ויהיה כיף ויהיה שמח. אז תודה רבה, ושיהיה יום נעים ופורה, ואני מזמין את המברכים הראשונה, עדית. בכבוד, עדית דיין, דוקטור עדית דיין, מנהלת תחום קהילה ורווחה בקרן לירושלים. רב תרבותיות כאתגר קהילתי בעיר מעורבת, ומה זה בכלל אומר? אני עשיתי כמה ניסיונות להבין בעצמי ולנסות לשכנע אתכם, למרות שאם אתם כבר פה, אז אולי אתם כבר מבינים שהנושא הזה הוא חשוב ומורכב. והנה הדוגמאות שאני בחרתי. רשימה של הצעות לתוכניות שמגיעות לקרן בבקשה לתמיכה. תוכנית אחת, מועדון לנוער יוצא אתיופי. תוכנית העצמה, פיתוח מנהיגות לנוער ממוצא אתיופי, דגש על ייחודם ויכולותיהם, מטרה לחזקם, כך בנפרד, כך שיוכלו לצאת לקהילה מועצמים ובטוחים בעצמם. הצעת תוכנית אחרת, מועדון לנוער בסיכון, שהרציונל שלה הוא תהליכי הכשרה מקצועית וליווי תעסיקותי לנוער בשכונה מכל המגזרים וכל רמות הדתיות, במטרה לייצר חיבור והיכרות באמצעות חוויות משותפות ותחומי עניין משותפים. תוכנית אחרת, מועדון חברתי לניצולי שואה דוברי אנגלית, הרציונל שלה הוא מתן אפשרות למפגש חווייתי, לעיבוד חוויות היסטוריות אישיות כשהשפה היא בסיס. תוכנית אחרת היא מועדון חברתי לניצולי שואה חרדים, נשים וגברים בנפרד, כשהרציונל הוא פעילות פנאי והשערה מותאמת ונפרדת מגדרית בתוך מגזר ספציפי. תוכניות בתחום תיאטרון, כל ההצעות אושרו למימון. זאת אומרת, כל הקהילות בירושלים הן מגוונות ואחרות, ולפעמים אפשר ביחד ולפעמים אפשר לחוד. וכל אחת מהן מדגישה פן אחר ממגוון הקהילות בירושלים, וכל אחת מיועדת לחזק ולהעצים קהילות אחרות. זה מורכב, זה מעורר שאלות, יש יותר מאמת אחת, ולכן אנחנו פה, להתמודד עם הרב תרבותיות של העיר הזאת, ולדעת שיש יותר מדרך אחת נכונה. ושיהיה לנו יום נעים.